שזיף כפר בלום, שלום לחברי וחברות קיבוץ כפר בלום היקרים. סיירת מספר 4, חקלאות כפר בלום. חקלאות זה לא רק עסקים, חקלאות זה גם נשמה, זה גם ערכים, זה גם ציונות. זו הסיבה שקיבלנו את השטחים האלו, לאבד אותם. אני רוצה להודות לכל העובדים בחקלאות, יש לנו עובדים מסורים, צריך להגיד להם תודה, במיוחד גם בעונה הזאת. לא פשוט פה כרגע, אבל אנחנו אופטימיים. שלום, אני ניב רוזנטל, אני מקיבוץ כפר גלעדי, אני עובד בכפר בלום כבר מעל עשור. עכשיו אנחנו מתחילים את קטיף המשמיש ביוני, אנחנו כבר מתחילים את קטיף השזיף, אחריו אנחנו נעבור לשקדים, כמובן שהכל הוא במקביל גם וגם, ולתוך החורף אנחנו מתעסקים בעיקר עם האשכולית. שתהיה לנו שנת חקלאות טובה, מוצלחת, עם מחירים טובים, עם יבול טוב ואנשים טובים. אתה רוצה מישמיש? אנחנו עומדים בחלקה שבעצם היא נבנתה כחלקת מודל ראשונה בגליל. היא בעצם, מה שמאפיין אותה זה הקיר הפירותי ונטייה יותר צפופה, ויש פה גם זנים חדשים שעוד אין לנו בכלל במטה. זה המשמיש, זה נקרא עם לחי אדומה. בעצם חלקה שנקשרת כל הזמן על חוטי ברזל שמעצבים את העצים. זו עבודה מאוד מהירה ומאוד קלה, עושים ככה, ועכשיו הענף ילך לכיוון הזה. גם לגיזום, גם לדילול וגם לקטיף ולטיפול האחר בעצים, מאוד מאוד קל לעבוד פה. יותר קל, יותר מהר, ובסוף השאיפה שזה בכלל יעבוד עם מכונות. אם אנחנו נחדש ונשקיע בדברים חדשים, אנחנו נוכל להיות במשחק. כל הרעיון שזה יחסוך בשטח, שאם תעשה 1,000 דונם, שייכנס כמה שיותר ב1,000 דונם האלה מבחינת עצים. אנחנו לא מגדלים אדמה, אנחנו מגדלים עצים. מטע כפר בלום מאבד כ-1,800 דונם. כל יום זה משהו אחר. כל יום אתה מתעסק עם זן אחר, עם אנשים אחרים, עם ציוד אחר. כל הזמן יש אתגרים ואתגרים חדשים. אנחנו צוות קטן, יעיל, שמנסה לעשות הכל לבד. זה לא פשוט, זה הרבה שעות, אבל עושים ואנשים עובדים מהאהבה. אם לא עושים את זה באהבה, אז אי אפשר לעשות את זה. אין פה פיצוי של דברים אחרים, זה פשוט לאהוב את מה שאתה עושה. ומי שאוהב את זה, אז הוא על זה. אנחנו ממש עכשיו לקראת סיום הניעור של השנה הזאת של 23. אחרי שמנערים את השקדים, כפי שראיתם, נכנסים לאמבטיות. מפה זה נוסע לקיבוץ גבע, למפעל של שקדיה. מה שיש לי להגיד לכם זה ששקדים זה בריא. פשוט תאכלו 3 שקדים ביום וזה מאוד מאוד בריא. זה גם טעים, זה גם יעזור לנו. אז שיהיה לנו בהצלחה.
ברוכים הבאים לחוות לולים כפר בלום ולשבלול ההיסטורי. אני תומר שולמן, מנהל החווה בשש שנים האחרונות. איתי עובד תאילנדי בשם נטפון, יד ימיני וסגני. אנחנו שייכים לאינטגרציה שנקראת אינטגרציית עוף הגליל. משמע שאנחנו משווקים את כל העופות שלנו לעוף הגליל, לפי דרישה שלהם. הלול מאז 7 באוקטובר גם נאלץ להיות קצת גמיש ומאוד ספונטני. כרגע 4 יישובים לא מגדלים, שזה כפר גלעדי, מלכיה, משגב ומנרה. מה שדורש מאיתנו לעבוד בקצב טיפה מהיר יותר. אנחנו מסיימים, זאת אומרת, מחזור גידול, וכמה שיותר מהר מתחילים את הבא בתור. אז בחווה בכפר בלום יש 6 מבנים, סך הכל 10 דונם. אנחנו מגדלים 6 מחזורי גידול בשנה, שכל מחזור הוא 130,000 ראש. מגיעים אפרוחים, הם מגיעים בסביבות ה-40 גרם. אנחנו מגדלים אותם בסביבות ה-40 יום. אחרי 40 יום אנחנו מקווים ורוצים שהם יגיעו ל-2.5 קילו ומעלה ויותר. וזהו, יוצאים לשיווק, עושים איזשהו ניקוי וחיטוי לכל המבנים ולכל הרחבות ולמשרד. ומתחילים עוד פעם. לפעמים לא ישנים בלילה כי יש אזעקות, אבל זאת העבודה. זה כמו בייבי מוניטור שמחובר פה ל6 מבנים, ובעצם אתה מטפל בתינוק, באפרוח. הוא פה כולה ל-40 יום, וב-40 יום האלה אני צריך לתת לו את התנאים הכי טובים שיגדל הכי טוב שיכול להיות. וכיף גדול לעבוד עם חיות ולא עם בני אדם. גם זה אני חייב להודות שזה כיף. אולי בהזדמנות זאת להגיד תודה לאורי ומרווין שבאמת השאירו פה ממלכה מסודרת, נקייה, יפה. אין מה להגיד, השאירו פה באמת חווה מתוקתקת. אני לא אייפה את זה, אנחנו חלק מתעשייה מאוד גדולה ולא יפה, אבל אנחנו בסך הכל מאכילים את מדינת ישראל ועושים חקלאות ישראלית כחול לבן. מאוד מבסוט לעבוד פה. שנה שיש תוצאות טובות, זה ממלא את הלב בגאווה. וגאווה שלי זה גאווה של כפר בלום, זאת אומרת שכפר בלום מצליחים, זה לא הצלחה שלי בלעדית. שלום, אני יריב, אנחנו נמצאים בגדש של קיבוץ כפר בלום. גדש קטן אך ממזרי. אני גר בקיבוץ הגושרים מזה 9 שנים, במקור ממטולה, בעלים של חברת הדסים. אני אגרונום במקצוע שלי. אנחנו בהסכם שיתוף פעולה עם כפר בלום מזה 3 שנים. גדש כפר בלום כיום באזור ה-1,500 דונם, מתוכם סך הכל 1,000 דונם מושקה, שזה לא הרבה. תמהיל הגידולים שלנו מבוסס על גידולים למזונות גסים לבעלי חיים, שגם הרפת של כפר בלום תהנה מזה השנה, ככה שהסחורה נשארת בבית, שזה נהדר. גידולי תעשייה, שגם המחירים שלהם הם סגורים. לא נכנס פה זר על האדמה לפני שהמחיר נקבע מראש, ככה שאנחנו יודעים, אם אנחנו מגיעים ליבול המתוכנן, אז בגלל שההוצאות שלנו הן מאוד ברורות, אז אנחנו פחות או יותר יודעים איזה רווח לצפות, ואנחנו הוכחנו שאנחנו יודעים לעמוד ביעד הזה. שוב, אנחנו אוהבים את זה, ורוצים שיסתכלו על השדות של כפר בלום, גם עוברי אורח, גם חברי הקיבוץ וגם לקוחות, ויגידו, ככה זה צריך להיראות. אתה רואה פה שדה אפונה, אפונה עדינה, שהיא מיוחדת באיכות שלה. יש לה מחיר מיוחד, קשה מאוד לייבא אותה. אנחנו מקבלים עליה מחיר מכובד, והיא נראית נהדר. אני מפונה, כי אני גר בגושרים, הגושרים מפונה. זה בהחלט משהו שהוא מכביד, אבל אני אומר שאין לנו זכות לבכות. להיות שבוי בעזה זה הרבה יותר קשה. בשבילנו, אני חושב שהתמונת הניצחון, זו תמונת הניצחון. חלקות יפות, מטופחות, עבודה שממשיכה. בשבילי זה כבוד להיות פה. זה שקיבוץ כפר בלום בחר בי, זה כבוד גדול. אני רואה גם את כובד האחריות. גם שיהיו גאים במה שקורה פה, וגם להביא הכנסה. כפר בלום זה מותג של הצלחות, גם עם גלקון, גם המלון המדהים שיש פה, הקייקים, עם
תמשיכו להאמין בחקלאות, היא תחזיר את התמורה, וגם תשאיר אותנו, את כולנו, מחוברים לשורשים שלנו. אנחנו בעיצומו של הקטיף אשכוליות, כמויות מאוד מאוד יפות, חלקות שמגיעות ל10 טון וגם אפילו קצת יותר. בכפר בלום היום יש 490 דונם של אשכולית אדומה, מה שנקרא סאנרייז. האחוזי מיץ שלה מאוד מאוד גבוהים והיא מאוד מאוד טעימה. בעצם את כל האשכולית שלנו אנחנו שולחים לחול, למזרח הרחוק, כל מקום, אפילו מגיע עד אוסטרליה. תשמע, אני בכפר גלעדי בכיתת כוננות, הקיבוץ הוא מפונה לגמרי. זה מצב מורכב שאתה בלי המשפחה ובלי כל מה שאתה רגיל שמסביבך, אבל שורדים את האירוע, שורדים. פה אתה צריך לאהוב את זה, לא תאהב את זה, אין לך מה לחפש פה. עם כל הדברים, עם כל הלחץ, זו אחריות מאוד מאוד כבדה. תשמע, גם בסוף לספק את הסחורה, זו אחריות מאוד מאוד כבדה. התקופה הזאת, התקופה של המלחמה, זו תקופה מאתגרת. כל יירוט שיש פה מעל הראש בעצם מלחיץ פה את כל העובדים. אף אחד לא יודע, זה שלנו, שלהם. מבחינתם זה בומים. אנשים נותנים מעצמם ונותנים, יודעים שזה תקופה מורכבת. לא שואלים שאלות, עובדים עכשיו. יהיה טוב, צריך להמשיך הלאה, הדגל על הסילו למעלה, גם שלנו, גם של התאילנדים, והרפת זה ציונות, לא יעזור, זה עם ישראל, עם ישראל מתחיל מהחקלאות, לא מההייטק. רפתן זה מחלה, היא גם חשוכת מרפא, זה פשוט צריכה בדם, או שאתה מתעייף בזה או שאתה סובל את זה, אבל ברגע שנכנס בך מאוד קשה לעשות משהו אחר. אני תום, אני מפה, אמורים להכיר אותי, כל חיי בקיבוץ. אני נכנסתי לעבוד ברפת ב-2015 או 2016, הצטרפתי פה לצוות, לקח לי כמה שנים ללמוד את העבודה, היום אני מנהל את הרפת. ברפת כרגע יש כ-700 בעלי חיים, 400 וקצת פרות, 323 פרות שנחלבות במכון כל יום. מכסת חלב השנתית שלנו עד תחילת המלחמה הייתה 3,863,000 ליטר. עכשיו קיבלנו תוספת מכסה קטנה, כל הארץ קיבל כדי להשלים את החלב שחסר בדרום, אז המכסה היא 3,940,000. פרה ממוצעת נותנת בין 38 ל-40 קילוגרם חלב ביום. אנחנו מייצרים בין 11 ל-12 אלף ליטר ביום. בוקר טוב. סתם על הרעיון, אמרנו יאללה בוא ננסה בזה, ועבודה מצוינת. בקיבוץ, קרוב לבית, טוב להתנסות בדברים חדשים, לראות כל מיני עולמות שונים. ואיך זה לעבוד עם התאילנדים? סבבה, מצחיקים. צוות אנחנו כרגע
מי שנמצא בזמן המלחמה זה אניה, אייל, אני, עומרי שטרן שהצטרף אלינו, יובל מרגלית ועידו ירמק, שבעיקר חולבים, ונרין פיטק ונסטר פון, התאילנדים שלנו, שנשארו כל המלחמה, אפילו שפחדו מאוד. בכל זאת נשארו, שזה מדהים. הוא צוות שמגובש אחד עם השני, ואכפת אחד מהשני, ואחד נותן יד לשני. זה חשוב לעבוד בצוות, כי גם כיף לך להיות בעבודה הזאת, וגם אתה מרגיש שאנשים מתחת לאלונקה, כמו שאומרים בצבא. אני פה מ-97, מתחיל את השנה 26 עוד מעט. אני כבר יכול להתקבל פה בתור חבר קיבוץ, כמו שאומרים. כבר עשינו תכנון שאם יהיה פה התחממות, מה אנחנו עושים? עוברים לגור במקלט. שואבים מים מהירדנים משאבות. נכון. כן? אנחנו ישבנו בשער של הקיבוץ בלילה, ובבוקר היינו משער ישר עוברים לפה לעבוד. אין מה לעשות, זה המציאות שלנו. אתה מחויב לבעלי חיים, זה לא עניין של מפעל חיוני, ציונות, עזוב את כל זה כרגע, אתה פשוט מחויב לבעלי חיים. אתה לא יכול לנטוש אותם, הם ימותו. עם כל הניצול של התעשייה והכל וזה, אנחנו בכל זאת חשוב לנו. רווחת הפרה זה הנושא שרפתנים, לדעתי, הכי מתמקדים בו היום. זה איך לייצר את החלב בצורה הכי טובה לפרה. לפגוע כמה שפחות. מחטאים עם קלור לפני, אחר כך מנקבים, אחר כך מחברים מכונה ובסוף מחטאים עם יוד אחרי החליבה. הן נחלבות 3 פעמים ביום, פרה ממוצעת נחלבת בין 7 ל-10 דקות כל פעם. אחד הדברים שאני הולך לעשות עכשיו זה להביא איש מקצוע, וטרינר שמתעסק ברווחת פרה ואיך פרה חושבת, כדי לנסות לעשות כניסה ויציאה יותר נוחה מהמכון. שהם יהיו הכי רגועות שאפשר, בטח בזמן החליבה, שהם יאהבו לבוא לפה וירצו לבוא לפה. עכשיו שהקיבוץ החליט שהוא משאיר את הרפת, השאיפה היא כמובן גם מקצועית וכלכלית להשתפר, גם מבחינת רווחת הפרה גם להשתפר, ופנים קדימה זה להגיע להיות רפת מצטיינת בסוף. אחת מהטובות בטח של האזור, ואם לא של כל הצפון. היום התחלנו לגזום, פירות הקיץ. פונצ'ר. התחלנו לעקור מצד שני. קשה לראות את זה, זה כל כך יפה פה באביב. פריחה מדהימה עם צמיחה של סבייה יפה. אבל בסדר, יהיה חדש. זה חלק מגלגל החיים, מה שנקרא, של עץ, אבל שהוא נותן פחות מדי ממה שהוא אמור לתת, אז לא משתלם לאורך זמן, אז עוקרים ושמים משהו חדש. זה שטח שהיה שקדים, נלחמנו פה, ממש נלחמנו פה ביחד עם אורי ועם ניב ועם הקבלן, כי המלחמה תפסה אותנו פה באמצע הקירה. לשמחתי הצלחנו לעמוד ביעד לפני הגשמים ולזרוע, גם בשביל להרוויח הכנסה לשנת 24, וגם החיטה היא חלק חשוב מאוד בהפיכה של שטח ממטעים לגדש, ואפילו בין מטע, סוג אחד של מטע, לסוג אחר של מטע. החיטה בעצם, היא מגלה לנו את הבעיות שיש בשטח, היא עוזרת לייבש אותו. אחרי החיטה אנחנו נחרוש את השטח, ניתן לו לעמוד בשמש כל חודשי הקיץ, שזה סוג של חיטוי. בעיניי זה הדבר הכי מקסים שיש, לראות את הים השיבולים. אנחנו יודעים שאנחנו פה תחת מתקפת כטב"מים וכל מיני קשקושים כאלה.
ועוד פעם, אני מאוד מאמין לא בדיבורים, במעשים. חקלאות כפר בלום היא לטווח ארוך. זה כל העניין. תמיד צריך להסתכל 5 שנים, 10 שנים קדימה. לא להסתכל פה. אני אסתכל רק על הצד, אני לא אגיד לאנשים מה לעשות בזה, אבל בחקלאות אתה חייב להיות אופטימי. ואם אתה לא אופטימי, אין לך מה לעשות בעסק הזה. יורים עליך מכל הכיוונים, תמיד, כל הזמן. פעם זה איזה רפורמה חדשה, ופעם איזה מס חדש, או איזה כשרות חדשה, או תקן חדש, או מלחמה בזמן לא מתאים. כל הזמן יש משהו, ואת כל זה אתה צריך לנצח. לרוב אנחנו מנצחים. בסופו של דבר, בחקלאות, כמו שאמרנו, זה לא רק עסק, זה גם נשמה וזה גם ערכים וזה גם ציונות. המטה שלנו, השנה, אשכוליות נותנות תפוקה, אולי תפוקת שיא. אנחנו מצפים בכיליון עיניים למישמיש ולשזיף לראות העצים נראים טוב, אבל את הכסף סופרים בסוף. ובשקדים, כמו שאתם יודעים, עקרנו 560 דונם, ובשנים הבאות נראה את השקד הצעיר, אני מקווה שייתן את התנובה שלו, ובסך הכל המטה נותן עבודה טובה. בגדש, 3 שנים עם חברת הדסים במיקור חוץ, אנחנו מרגישים טוב, זה 3 שנים מאוד עקביות, בסך הכל מראים רווח טוב ומעל המצופה. בלול, גם 2 האחרונות בהחלט לא רעות. אנחנו נמצאים כאמור באינטגרציה עם לולי עוף הגליל, ואנחנו היינו רוצים לבדוק אופציות אחרות, אבל בסך הכל בשנתיים האחרונות הרווח שלנו הוא בהחלט יפה. וברפת אני שמח שקיבוץ כפר בלום החליט להשקיע לשנים הבאות. אי אפשר היה להמשיך כמו שהיינו עד עכשיו. יש לנו צוות מצוין ברפת, אנחנו מאמינים גם בחברי כפר בלום שעובדים בכלל בחקלאות, אבל גם ברפת, ויש לנו הרבה כאלו, והיינו מעדיפים שיהיו לנו אפילו יותר. ואנחנו התחלנו בשלבי תכנון של הסדרת הרפת, ואני מקווה שזה ייתן תוצאות בשנים הבאות. אז שיהיה לנו חקלאות טובה בשנת 2024. תודה.